נציב יום דניאל בן עינת רפואת הנפש והגוף חזרה בתשובה שלמה ואמיתית וזיווג הגון במהרה אמן ואמן אמן yeah. ויהי בימים ההם ויגדל משה ויצא אל אחיו וירא בסבלותם מחובת כל אדם מאיתנו להיות חלק מהכלל כי מצב האדם והצלחתו תלוי באיזה מידה זכה להיות חלק מהציבור כשאדם יחידי קשה מאוד לזכות להצלחה ברוחניות ובפרט בזמננו כשהניסיונות קשים ביותר כמעט לא ייתכן שיזכה בתקוותו מועטת באופן שיכלול את עצמו עם הכלל, יש לו תקווה. זה שאומר את הגמרא בברכות למד, ישתף אינש בהדי ציבורה. שאדם ישתף את עצמו בתוך הציבור, שנעשה חלק מהציבור. ולכן, אף הברכות והתפילות נאמרו בלשון רבים. וכן תפילת הדרך, לכאורה היא בקשה פרטית למי שיוצא בדרך. גם כן תקנו חכמים זיכרונם לברכה לאומרה בלשון רבים, ורק כאשר כולל עצמו בתוך הכלל יכול לבקש, הזכות הרבים עומדת לו, שלא יהיה כערער בערבה. הסבא מקלם, זיכרונו לחיי העולם הבא, זכותו תגן עלינו אמן, היה מעורר שאפילו מצב הבריאה בעולם הוא כך. כי העולם הוא מדיני. לא כמו שהקורונה עכשיו שעושים הפרד ומשול, שאנשים לא יהיו מדיניים ומחוברים, אלא יהיו נפרדים ושונאים אחד את השני ודואגים ומודאגים מכל אחד. אם יהיה אדם יחידי בעולם, אומר הסבא, לא יוכל לספק לעצמו מזון ומלבוש וכדומה. יש עשרות מקצועות שאדם זקוק להם בחיי היום-יום. אבל כל אחד צריך לספק לאחרים קיום, ועל ידי זה כולם מתקיימים. צריך נגרים, צריך אשמאליים, צריך חייטים, צריך אופים, צריך, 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 צריך כל המקצועות. אז אחד משלים לשני, כל אחד עושה משהו וככה כולם יכולים לחיות. כן ברוחניות, מישהו יחיד לבדו אין לו זכות קיום, רק בתוך הכלל יש לו קיום ליחיד. זה מה שנאמר בירושלמי נדרים ט' ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. הצלחת האדם זה רק על ידי ואהבת לרעך כמוך. כל מה שאתה שואף לעצמך תהיה שאיפתך להיטיב לאחרים. בכתוב טוב עין הוא יבורך. אפשרות ברכה תחול רק על מי שהוא טוב עין. אבל מי שהוא רע עין, מתלמידי בלעם, הוא בכלל ארור. כתב חוות הלבבות בשער הביטחון פרק ד' שגמול עולם הבא אין אדם ראוי לו במעשהו הטוב בלבד זאת אומרת אם אדם יקיים את כל התרי"ג מצוות ימנע מעבירות ויעשה את כל המצוות מצוות עשה גמול עולם הבא אין אדם ראוי לו במעשהו הטוב בלבד למה? כי הוא מקיים, הוא מקיים בעצם רק את החובות שלו, מה שהוא חייב. אני לא יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא שכר על זה שאני נושם. אני נושם, זה הקיום שלי, בלי לנשום לא מתקיימים. אתה רוצה גם שכר? אתה בלי לקיים את המצוות, אין לך זכות קיום. זה שאתה מקיים את המצוות, תודה רבה לך, אבל זו חובה שמוטלת עליך, אתה לא עושה טובה. אז מי מקבל גמול עולם הבא? יהיה ראוי לקבל את הגמול מאת האלוקים רק בשני דברים. האחד זה שיורה בני האדם עבודת הבורא יתעלה. דהיינו אדם שידריך את האנשים ללכת בדרך השם. ואם יגיע גם מדרגה של מחזיר בתשובה, דבר גדול ביותר, כמו שכתוב, מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם בעד. וכאשר יתקבץ למשתדל גמול הצדקתו אל גמול צדקתו, יהיה ראוי לגמול עולם הבא. אומר רבנו בכי, האם אתה תהיה רק צדיק? צדיק! לא מגיע לך עולם הבא. אבל אם ישתתף ויתקבץ למשתדל גמול הצדקתו את החרים אל גמול צדקתו שלא בעצמו בפני עצמו אז יהיה ראוי לגמול העולם הבא אבל בלא זה לא מגיע לו אם צדקת מה תיתן לו אתה צדיק כל הכבוד מה נתת לבורא עשית מה שמוטל עליך והוא מביא לזה ראיה, שמשום כך לא העריכה תורה בביאור יעודי העולם הבא. למה התורה לא פרסמה לנו את הגמול מה מקבלים בעולם הבא ועל מה מקבלים? למה לא העריכה תורה לבאר את הייעודים של העולם הבא? הוא אומר כי אין זה תלוי רק במעשיו. אלא תלוי עוד איך לימד והצדיק את הרבים. אז איך אפשר לקבוע לך מה יהיה גמולך בעולם הבא? אם זה רק מה שאתה עושה, מה שאתה חייב, אז לא מגיע לך עולם הבא. אבל אם אתה עושה ומצדיק את הרבים, איך התורה תכתוב מה מגיע לך? כי תלוי כמה אתה הצדקת את הרבים. אז אחי תכתוב את הגמול שמגיע לך? את המאמר הזה אומר רבי חזקאל לוינשטיין, המשגיאה דפונוביש, שלא היה קטלקניה באגמה והוא אומר נורא למתבונן, שמי שיסתפק בעבודתו הפרטית ולא יזכה את הרבים, לא ישיג גמול בעולם הבא. וואו, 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 וואו. אז מי שבטוח זוכה לחיי העולם הבא, זה מי שיזכה את הרבים ויורה להם את הדרך הישרה ויקרב אותם לאביהם שם בשמיים. זה מובטח לו. והשני מזה, זה רק חסד ונדבה דבה מאת השם שהוא נותן. אבל בלי, בלי, בלי לזכות את הרבים, אין מקום להגיע לשכר בעולם הבא. אז זאת אומרת, נורא למתבונן, מי שמסתפק בעבודתו הפרטית, ולא יזכה את הרבים, לא ישיג מול לעולם הבא. וכן הנהגת השם יתברך בכל העניינים, ומשום כך הכרחי עבודת המידות, לעבוד על המידות. למה? כדי שיתנער אדם מאהבת עצמו וידאג להיטיב לזולתו. למה אנשים לא מיטיבים לזולת? למה שאני אשקיע את החיים שלי בשבילו כשאני יכול להשקיע בשבילי? למה שאני אשקיע ללמד אותו אם אני יכול לגדול בעצמי? למה אני מבזבז את הזמן עליו? זה אהבת עצמו. אהבת עצמו גורמת לו להפסיד את עולמו. הוא חושב שהוא חכם ופיקח, יכול להיות שפה תקבל כבוד ויגידו לך שאתה ככה וככה וככה, תגיע לשם, לא תקבל כלום. בזה התבהר גם מה שכתב הרמב״ם בפרקי הצלחה, שיכול אדם להגיע קרוב למדרגת משה רבנו עליו השלום, ולהפך יכול לרדת עד קרוב לירבעם בן נבט. לכאורה, למה נקט דווקא משה רבנו עליו השלום ולא אמר שיכול אדם להגיע קרוב למדרגת האבות הקדושים? ובפרט שכתוב חייב אדם לומר מתי הגיעו מחסה אל מחסה אבותיי. אלא נראה בזה שיסוד זכותו של משה רבנו היה זיכוי הרבים. משה רבנו זכה וזיכה הרבים, זכות הרבים כולם תלויה בו. וכן הייתה תחילתו של משה רבנו עליו השלום ויצא אל אחיו וירא בסבלותם רש"י אומר נתן עיניו ולבו להיות מצר עליהם וזה היה המשך דרכו של הרועה הנאמן אבל להפך ממנו היה ירבעם בן נבט שהחטיא את כלל ישראל חטא והחטיא את ישראל וכמבואר עיקר הזכות והעוון תלוי בעניין זיכוי הרבים. לכן נקט הרמב״ם קרוב למשה רבנו. זאת אומרת, יכול אדם להגיע קרוב למדרגת משה רבנו. כי היסוד של זיכוי הרבים נראה במשה רבנו עליו השלום ביותר. אבל צריך לדעת שהבחנה בעניינים האלה דקה מאוד, כחוט הסערה. ההפרש בין להיות מכלל מזכי הרבים לבין מחטיאי הרבים זה ממש כחוט השערה. כמו שאמרו חכמים, אין בין גיהנום לגן חדן, אלא כחוט השערה. כי יש כאלה רוצים לזכות את הרבים, והם מעקמים ומסלפים את התורה עם נרות נשמה, עם לחיצה לנשים של הידיים, ועם כל מיני פסקים משוגעים שאין כדוגמתם. אפילו רבנים ראשיים אומרים שצריך לחלל שבת ולפתוח רדיו ולהיות מוכנים שאם יודיעו לך שיש לך קורונה אז אתה תוכל לקבל את ההודעה מיד ולהיכנס לבידוד ודברים איומים ונוראים זה דברים שלא שמעתן אוזן אבל כן יש רבנים כאלה שאומרים וכולי וכולי והם דואגים כאילו לציבור וגם תתחסנו תתחסלו לא יאומן כי יסופר וכן מצב הבריאה שהכל תלוי זה בזה, בכל ישראל ערבים זה לזה, ולכן יצא מוציא. מי שיצא על ידי חובת המצווה, ברכה או משהו, יכול להוציא גם את חברו, כי כולם קשורים אחד בשני. והמדרש אומר, זורה ישראל. מה השא הזה לוקה בראשו באחד מעבריו וכולם מרגישים. אף ישראל אחת חוטא וכולם מרגישים. אם אתה לא מרגיש בצערת חברך, אז אתה לא שייך לכלל ישראל. כלל ישראל צריכים להרגיש. הסבתות שלנו, האימהות שלנו עוד, היו עם שומעות שחייל נהרג או משהו, היו בוכות. במטבח, אוי אוי אוי, שמעתם מה היה היום, מה קרה, מסכן עם ההורים שלו, מסכן, היה צעיר היום. היום מי מרגיש? חבילות חבילות הולכים, אנשים מתים מהקורונה בכמויות. אף אחד לא מתעורר ולא שום דבר, לא אכפת לאף אחד. איפה הסב, ואיפה הפזורה, ואיפה, מה, מה הולך פה? מה קרה? כל ישראל הם עבר מכלל ישראל, וצריך להרגיש שכל הבריאה כולה במצב של חציו זכאי וחציו חייב. ואם עושה מעשה טוב, יכול להכריע עצמו בכל העולם כולו לכף זכות. אדם יכול במעשה אחד, במחשבה אחת, בדבר אחד, יכול להכריע את העולם או לחובה או לזכות. אבל מי שמזכה את הרבים הוא ודאי הוא ודאי שמכריע את העולם לכף זכות בכל רגע. וכך כתוב בזוהר הקדוש בתרומה, שמי שמחזיר בתשובה, כל העולם קיים בזכותו. ולפי זה זה ברור. למה זה ברור? כי נגיד שהעולם חציו וחציו, מי יעשה בדיוק אותו רגע מצווה ויכריע? מי שהחזיר בתשובה, אין לו הפסק של עשיית מצוות. כי אם הוא החזיר אלף אנשים בתשובה, אז כל אחד עושה כל הזמן מצוות. אפילו הוא ישן. הם עושים מצוות מכוחו. ואם יש לו מאה אלף, ואם יש לו יותר, אין, אין, אין הפסק. לא בארץ ולא בעולם. ממילא הוא מכריע את העולם כל הזמן לכף זכות. אבל כל בן אדם יכול להיות במצב שהכריע את העולם, או שיחייבו אותו על כל העולם, או שיזכו אותו על כל העולם. לו הייתה מעט חיות בלבבנו, המאמר הזה לבד היה צריך לעורר סערה בקרבנו. כי יכול להיות שכל העולם תלוי במעשים שלך. בפרט כש... כשאתה חושב במהות הנצח שצפוי לכל ישראל ובכל הדברים הנפלאים שקשורים בזה וכל העניינים הגדולים של העולם כולו הכל יכול להיות תלוי במעשה אחת שלך או אם תימנע מדיבור אסור או ממחשבה רעה כי כתב הגאון שעבור כל רגע שחוסם אדם את פיו ואת אבותיו, יכול לזכות לאור הגנוז שאין מלאך ובריאה יכולים לשער. אז זה לא רק אור גנוז בשבילו, זה יכול להיות לכל העולם כולו. כי אם העולם חציו וחציו, ואתה בדיוק מכריע, אתה מכריע את כל העולם כולו. וחכמים זיכרונם ברכה אומרים במדרש, חוטא אחד יאבד טובה הרבה, פסוק. משל לאחד שהיה בספינה והיה קודח תחתיו אמר לו חברו מה אתה עושה? אמר לו מי כיפת לך? אני תחתיי קודח מה אכפת לך מה אני עושה? זה המצב של העולם בזמננו כל אחד אומר מה אכפת לכם? מה אכפת לו? יש רבנים שאומרים מה אכפת לך? לא מעניין אותם בכלל ואני בן חורין לעשות מה שאני רוצה כן, אבל אתה בספינה, ובספינה אם אתה קודח חור, המים ייכנסו וכולם יטבעו. <laughs> אפילו שיש לך חדר פרטי. אז מה אם לקחת חדר פרטי? אבל אתה קודח וכולם טובעים. אנחנו בסירה אחת כולם. אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד. מי שעושה, מחבל בכולם. אדם שמחלל שבת, הוא מטה את תקף. כל בן אדם שעושה עבירות, הוא מטה את תקף של כלל ישראל. למה היה מבול בעולם? כי את תקף. איתו תקף, אז כל העולם לקה. למה בסדום נשרפו חמש ערים? כי אם איתו תקף, איתו תקף, נשרפו הערים. אז לא רק בן אדם פרטי יש לו משקל ומאזן, אלא גם למדינה, גם לעם, גם לעולם, יש משקל. כל הרגשות האלה שאנחנו מדברים, אנחנו צריכים לחוש אותן. שמעשה של יחיד יכול להטביע את כל העולם כולו. הנה יש בן אדם אחד קוראים לו טראמפ הוא יכול עכשיו להטביע את כל העולם כולו במלחמה כוללת? ויש אומרים שבאמת מוכנים וצריך פה בישראל להתחיל להכין אוכל מהר בימים הקרובים כי יכול להיות שזה יהיה מאוחר לכמה חודשים. יכול להיות שיהיה החשכה בכל מיני מקומות. מרמזים כבר בטמבלוויזיה. של להכין טרנזיסטורים, ופיקוד העורף מדבר, ויש כל מיני תנועות צבאיות כאלה ואחרות. כנראה הולך להיות משהו בימים הקרובים, ולא יהיה תקשורת רגילה. ברגע שיקרה משהו, לא תהיה תקשורת רגילה. אז הדבר היחידי זה יהיה הטרנזיסטור, אבל גם שם לא נקבל את המידע הנכון, כמו שתמיד מקבלים הכל מזויף. אבל בכל אופן אתה תדע אם עוד יש אנשים חיים בעולם או שלא, או משהו כזה. עוד תוכל לשמוע ככה, פחות או יותר. המעלה של ישראל זה שהם כרוכים זה בזה. כתוב על עשיו שהיו שש נפשות, קרוי נפשות. ואילו ישראל שבעים נפש. בשבעים נפש ירדו אבותינו למצרים. למה נפש? נפשות. לא, כי אנחנו אחד. עשיו יש לו אלוהות הרבה, לנו יש רק אלוקים אחד. אנחנו מחוברים גוי אחד בארץ, אנחנו. ואנחנו עובדים אלוהים אחד, ולכן אנחנו נקראים נפש. עלינו להיזהר לא להיות ממחטיאי הרבים. להשתדל לזכות את הרבים, ולא לזלזל בשום מעשה. שהרי במעשה אחד יכול אדם להיכלל בכלל מזכי הרבים. פה בכפ"ז, בלי עין הרע, מזכים את הרבים כל הזמן, כל הזמן, ודואגים לעם ישראל, אפילו לשונאים, ומחלקים להם חומר, הסברה, לדעת את הסכנות שיש בחיסונים, ובקורונה, בכל השקורונה והכול. עכשיו הכנתי חדשות על הוועידה 201, שהכין ביליה דה בילי שבועות לפני שפרצה כאילו השקורונה. אז הם עשו הסרטה ודיברו והכינו מה יקרה, כאילו איך הם יפרסמו ואיך הם יפיצו את המגפה. אתם לא מאמינים איך הם אומרים בדיוק מה יהיה. זאת אומרת, אין יותר ספקולציות, אין קונספירטורים, אתה שומע אותם בקולם אומרים במפורש ב-2009. שבועות לפני שפרצה הקורונה, מה התוכנית, איך יעשו, איך כל הרדיוס, ואתם בלוויזיות בעולם ישתתפו בבלוף, איך ראשי המדינות, איך משרדי הבריאות העולמיים, הכל, הכל, הכל. רק לא קראו לזה קורונה, קראו לזה קאפס, ואמרו שרשת GNN, לא CNN, יעני GNN, הם יפרסמו uh, כאילו שינו רק כמה דברים, ואחר כך הפכו את המילים ל... לב... במקום להגיד, קאפס קורונה במקום ג'יני אז אמרו CNN. בח... מה? כן, וזה היה כנס של חמש שעות. ואני מביא רק קטע קטן מתוך זה, זה מספיק, אבל יש את הלינק, אתם יכולים לפתוח ולראות את הכל ומי ארגן את זה? בילי, א-דה בילי. לא יאומן כי יסופר. אז אנחנו משתדלים לזכות את הרבים ולעורר אותם, להציל אותם ממוות ממש. קודם ניסינו להציל אותם רוחנית. אז חלק ניצלו וחלק החליטו לשקוע שוב פעם. ועכשיו אנחנו מנסים להציל אותם פיזית. וכמובן שיש כאלה שאומרים, אם אנחנו אומרים את זה, אז דווקא הם יעשו חיסון. אין בעיה. מי שרוצה למות, Welcome. אז אם כן, צריכים להגביר את הדאגה לכלל ישראל, ואתם יודעים, יגיע היום השילומים, שכל מי שבאמת דאג לבנים של הקדוש ברוך הוא, אפילו בנים סוררים, אפילו בנים שובבים, הקדוש ברוך הוא עתיד לשלם לו הרבה שכר. אם הבן של פלוני היה בשבי, והיית מביא אותו, איי איי איי, ראיתם? היה שבוי אחד, כן? שלא היה ראוי לפדות אותו בכלל. ובתשלום גדול של אלף מחבלים שהרגו אחר כך עוד עשרות יהודים. והבן אדם אפילו תודה לשם לא אמר, ומחלל שבת והכל וכולי וכולי. אבל זה, כל זה בשביל הפרסטיז'ה של ביבי שמוכר יהודים תמיד, זה אין לו בעיה. אז... כל המדינה חיכתה מתי יחזור השבוי, שבוי אחד, שבוי אחד. שהרבה יצאו עליו, איך הוא מסר את עצמו, ואיך הוא עשה ככה, ולא, לא משנה. אז אם יש שבוי אצל הסיטרא אחריו, הקדוש ברוך הוא מבקש, תצילי אותו, את הבן שלי, תחזיר אותו בתשובה, ואתה עזרת לו בן אחד, וואי וואי וואי, כמה הוא יודע להעריך. וזה גם לא עלה באלף אה, מחבלים, הפוך. אתה הוצאת אותו מהמחבלים. לא עשית עסקה. הוצאת אותו מהלוע של הארי. אז אם אתה מציל יהודי, כמה הקדוש ברוך הוא ישלם? הוא יודע לשלם, הקדוש ברוך הוא יודע לשלם. אם על שלוש פסיעות שעשה נבוכדנצר לכבוד השם, במכתב המפורסם, הוא קיבל לשלוט בכל כיפת העולם, בבנו, ובין בנו, בשביל שלוש פסיעות. לכבוד השם, כמה הוא ישלם על יל, ילד שאחזרת לו. <coughs> אז כדאי להיות מזכה רבים, זה האפשרות היחידה להיות בטוח שיש לך עולם הבא. טוב, אנחנו ממשיכים, כרגיל. רבי חנני אומר את שאומר.